על עצמו, שזו אותה בעיה עצמה בין היש לבין היש. נכון? אתה מתכוון להגיד שעצם זה שאתה מבדיל או לא מבדיל, זה עצמו הבדל. ההבדלה עצמה היא המהות לעצמה. הבנו, אתה בלופ אינסופי. נכון. הלאה, מה את רוצה כסוגיות? אוקיי. זה עצמו הבנה גדולה. זה שאתה מבין שאתה בלופ, זה אומר שעכשיו יש סיכוי שאולי אתה מחר תתחיל לתפוס. אני דורך על ההבדלה, אז לא היה לי בעיה. כן, אבל זה עצמו הבדלה. להגיד אני לא מבדיל, זה עצמו הבדלה. אוקיי, מה השאלה שלך? אני רוצה לדעת, מנקודת מה הנקודת מבט שלי אומרת? שזה הכל תלוי בנקודת המבט שלך. אוקיי. בוא נהיה פרקטיים. בוא נדבר על זה, אוקיי? מה זה זוגיות עבורך ומה זה לבד עבורך? כי זה קיצון. בן אדם יכול להיות בזוגיות להרגיש לבד, לבד ולהיות בזוגיות. מה זה אומר עבורך זוגיות? מה זה אומר עבורך לבד? או בואי נקדם את הסיפור. מה את באמת רוצה לדעת? מה את רוצה לדעת? מה יותר טוב? מה באמת את רוצה לדעת? יש את הפחד לבדידות, להישאר לבד, להיות לבד, שזה פחד שמניע הרבה אנשים. נכון. אז כשנכנסים לתוך הפחד הזה ומנסים להבין מה מפחדים, אז עולה השאלה מה יותר טוב ולמה זוגיות ולמה לא זוגיות ולמה לבד וממש, ממש... אז בואי ניקח דבר ספציפי ונפרק אותו. אוקיי. מה את רוצה? פחד להיות לבד? אוקיי, את מפחדת להיות לבד? כן. מה את מפחדת? תני תפרטי. מפחדת ש... מה זה אומר עבורך להיות לבד? שבהלוויה נגיד שרק את תהיה לארון ולא יהיה עוד איש... לא, תקשיבי, כי בסוף, כשמכניסים אותך לטבע, מכניסים לבד. עד שמגיעים לנקודה. את אומרת שלפני ההלוויה, בדרך להלוויה, שלא יהיה לבד. כן. רגע, את מתכוונת לומר, נגיד, שנגיד שלא תמותי ביער לבד, שאם את כבר מתה, לפחות שיהיה אנשים בהלוויה. לא, אבל אני חושבת על החיים. אוקיי. החיים לבד, ללא משפחה לבד, ללא ילדים, ללא בעל. אוקיי, מה עם זה? את מפחדת לחיות לבד בלי משפחה, ילדים ובעל? כן. למה? כי אני מפחדת שאני... את מכירה בעלי חיים קצת? יש לך חתול, משהו? השכנה שלך? לחברה של השכנה? יפה. איך קראו לו? יפה, היה לו משפחה, ילדים ובעל? לא, אבל היה לו אותך. היה לו אותך, ברור, בזכותך, עד שהוא לא הכיר אותך, הוא היה אומלל. איך שהוא הכיר אותך, אמר, מצאתי משפחה, ילדים ובעל, זהו. זאת האמת? את אומרת, לא, אבל מה עכשיו את אומרת? לא, אבל הוא חתול, אני לא חתול. אז תסבירי, זה מה יש. אז אני מפחדת מהסבל. אז לא אכפת לך מזה שאת לבד בכלל, אכפת לך מלסבול, אבל בואי, אז בואי נפרד. אני מתקשר לסבל. מה רבה להיות לבד? בואי נהיה פרקטי, מה רבה להיות לבד? אני לא יודעת. את לא יודעת מה רבה להיות לבד? מישהי יעזור לי, לא יהיה לי לדבר. ואם יהיה לך פיליפינית, נגיד? ויש לך פייסבוק, את יכולה לשבת עם אנשים, אז את לא לבד, יש לך עם מי לדבר. ויש לך... ואז מה? ואז מה? זה כמו שלא יהיה לי אוכל, זה סוג של צורך. נו, ואז, נכון, ואם לא יהיה לך אוכל, מה קרה? אז לא יהיה לך אוכל, אז תמותי מהבדידות. נו, ואז מה הבעיה? שאני קוטע אותן. למה לא? תקשיב. כן, ואתה עבוד הרצון? אה? לא, ליד. כן, למה לא? מה הבעיה? למה אני לא רוצה את זה? כן, למה לא? תקשיבי, אני פה מייצג את אלוהים, אוקיי? מי זה אלוהים? מי שבא לך. בכל מקרה, אני אסביר לך מה יש בתפריט לאכול. בתפריט יש גם בדידות וגם זוגיות. עכשיו, אלוהים, הוא השף, הוא מכין מה שהוא רוצה, והוא לא שואל אותך יותר מדי, אוקיי? עכשיו את נכנסת למסעדה שלו, לא שאלו אותך, את כבר פה, ויש לך בקטלוג גם בדידות וגם ביחד. עכשיו, את אומרת לאלוהים, תקשיב, אתה יודע, ארוחת המנה הזאת של הבדידות לא מתאימה לי. מה הקטע? ואת מתלוננת. מה הוא שואל אותך? מה הבעיה שלך שאתה בודדה? את אומרת, לא, לא, לא רוצה, למה לא? לא רוצה להבין, למה לא באמת? מה הבעיה שלך? עכשיו אלוהים רוצה שאתה בודדה, מה הבעיה? אבל זה גם
וגם נורמות חברתיות. אז נכון, ולכן יהיה לך עוד יותר רע. נכון, ולכן עכשיו תסבלי כפליים, שגם תהי בודדה, וגם בנורמות החברתיות יצחקו עליי. היא אוהבת את עצמה, היא רוצה... אבל מה הבעיה? היא אוהבת את עצמה, היא רוצה שמישהו יאהב. חשבתי שאת הולכת להגיד הפוך, היא לא אוהבת את עצמה, ולכן היא רוצה שאוהבים. כי אם אוהבת את עצמה, מה אכפת לי מוהבים אותה? אני כבר חשבתי שאומר המשפט נכון, פתאום הייתי אומרת היא פה. היא לא אוהבת לאהוב את עצמה, ולכן היא רוצה שיאהבו אותה, כי אם יאהבו אותה זה יגרום לה לאהוב את עצמה, יותר. היא רוצה שמישהו שהיא רוצה, היא אוהבת. למה רבה לסנות עצמך? תתחיל להתרגל לסנות עצמך, ואז השתחררת. תקשיבי, בואי נהיה פרקטי, מה את מפחדת שיקרה? שתהי בודדה? כן. תני דוגמה, שמה, שכולם יצאו... שאני אני יכולה, ואין מי שיתפר. ומה יקרה? אז מה יכול לקרות? אני מזה בדיוק. רגע, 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 אבל מה יקרה? ואז מה, ואז מה, כן, ואז דרך אגב, רגע, ואם, רגע, ואם תהיה מישהו, קודם כל יכול להיות שבגללו תהיה יכולה, ודבר שני יכול להיות שהיא תהיה יכולה יחד איתו. יכול להיות שתפרדי שהוא לא יביא לך פוסטגר. כן, לך את הדברים מה הוא יעשה. יכול להיות שהוא יגיד מה זה האישה החולה הזאת, ולך עם מישהו אחר, ואז תהיה עוד יותר רעיון. אבל לא משנה, אבל זה כלול בפחד שלה. הפחד שלה מהעשה, זה חלק מהפחד. אוקיי, בואי נתקדם בסיפור. אז נגיד שעכשיו את לבד, חולה, בודדה, ניתקו לך את הטלפון, את מחייגת, ונגמר הסוללה והפסקת חשמל. וקמת והחלקת על הרצפה. זהו. מה? ו... למזלך הגרוע גם נפלת לקבל חשמל והוא הצית את הבית. שריפה. והבית במדבר ואין לך למי לפנות. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? נגמר. אז אני אגיד לך, נכון. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? שאני רוצה לחיות ושיהיה לי טוב. אז זה אנחנו מבינים. אבל מה זה משנה? מה זה משנה איזה תאריך יהיה כתוב על המצבה? מה זה משנה? זה לא משנה איזה תאריך יהיה כתוב על המצבה. את יכולה לעשות את זה? יש לך אופציה כזאת לתעודת ביטוח שיהיה לך רק מה שאת רוצה? יש לך את האופציה? לא. נו, אז זה מה יש. אז מה את רוצה? לא, מדבר רצינות. נכון, אין לי, נכון, אין לי. אין לך. אולי יש לך. זה הבעיה שהיא רוצה משהו אחר ממה שיש? אני מסביר לך משהו אחר. תקשיבי, את נכנס לך בראש ג'וק. שאומר, אני חייבת שהמציאות תהיה ככה ולא תהיה ככה. זה הג'וק. Okay. עכשיו, הג'וק הזה אומר, יש הבדל בין יש להם, יש הבדל בין יש לי חברים, לאין לי חברים. יש לי בריאות, אין לי בריאות.